אימא'לה שלנו. לכבוד יום הולדתך ה-80, סרט זה מוקדש לך באהבה, אלה הם חייך. בחורף 1928, בפולין, נולדה אימא שלנו, אסתר, בת לחנן ורגינה קריקסמן. Krakowiaczek jeden miał koników 7, pojechał na wojnę, został mu się jeden. בת שישית במספר, כשלפניה בשה, מרים, שושנה ורחל. ולאחריה דינה ונינה הקטנה. משפחה גדולה ויפה אשר גרה לה בכפר קטן, מגנושה. החיים לא היו קלים, ובמיוחד כשפרצה המלחמה, סבא חנן שדאג כל כך לבני ביתו, חילק את ילדיו בכפרים השונים כדי לתת להם הזדמנות לחיים. שיקן אותם אצל משפחות נוצריות, רק הבנות הקטנות נשארו בבית. ואימא שלנו שהייתה בת 11 גרה אצל משפחה בכפר, עזרה במשק הבית כדי לקבל אוכל ומיטה. פעם בשבוע הלכה מהכפר עד לבית ההורים בקיץ ובחורף המושלג ובחזרה. וזאת רק כדי לתת להורים קצת אוכל ולראות אותם. והיא רק בת 11, ילדה קטנה. שמסתבר בכלל לא ילדה קטנה, אלא ילדה בנפש של אישה, כי החיים הקשים במלחמה לימדו אותה להסתדר בחוסר ברירה לבד. אמא, הרבה סיפורים סיפרת, סיפורים שנדמה לנו שהם לקוחים מסיפורי דמיון, כי קשה להאמין להם. כמו אותו סיפור שהלכת לערים להעביר נשק בתרמיל, וחייל נאצי עצר אותך ושאל, ילדה, מה יש לך בתרמיל? ואת בלי להניד אף אמרת לו תפוזים. הסתובבת ואמרת לו, קח תפוז. מאיפה היה לך את האומץ לעשות את זה? וכשאנחנו ילדייך אומרים, אמא, את אישה חזקה, אנחנו מאמינים בזה. בסוף המלחמה, בקיבוץ שבפולין, פגשת בחור חתיך משהו. היה זה אבא שלנו, יצחק, וכמו שאבא תמיד אמר, לא הייתה אישה יפה כמו אמא שלנו במחנה, אחת ויחידה. אבא בכלל לא אהב שגברים אחרים הביטו בך, הוא קינא מאוד. ואחרי חיזור מוצלח, הצליח אבא לכבוש את ליבך והייתה חתונה. לישראל נסעת רק אחרי שידעת שכל המשפחה, למעט אחותך בשה, שנשארה בפולין, עלו לארץ. נסענו, הייתי בכפר כל הזמן, איפה שעברתי את המלחמה, אצל גויים. האחיות יותר צעירות היו אצל גויים עוד. וחיפשנו עוד, וככה מצאנו אחד את השנייה. כל פעם איפה שהייתי בכפר, אז היו שם, ההורים היו גרים אצל משפחה ששילמנו כסף. בזמן המלחמה, היא עברה את המלחמה לא כיהודייה. היא עברה את התחבאה כאילו ערית, נוצרייה. ולצורך קיום את זה היו צריכים ללכת גם, איך אומרים, כנסייה. ולאט לאט מתרגלים לזה. אבל היא עבדה אצל ראש הכפר שהיה, והוא היה שולח אותה היא לא ידעה שהוא שייך לפרטיזנים. הוא היה שולח אותה, תעביר לי זה או אחר שם את התרמיל הזה. עם הנשק, אבל אני לא ידעתי שיש שם נשק בכלל. הוא אמר, תלכי למקום הזה וזה, ותקחי את זה ותמסרי שם. אז אני פתחתי, חשבתי שיש לי שם אוכל או משהו, או בגדים שלי, לא היה רק את הנשק. אז פחדתי באמת שזה יכולים גרמנים לתפוס אותי, אז שמתי בתוכו אדמה ועלים וכיסיתי את זה ביער שם. אני זוכרת שאבא שלה הביא אותה ואת אחותה מרים לקיבוץ, ואני בדיוק הגעתי יום לפניהם, זה היה ב5 לפברואר 1946. 46, אז קיבוץ היה כבר על הרגליים, כבר
אסתרקה ויצחק היו כבר ידידים טובים, ואסתרקה הייתה קבועה טבחית ראשית בקיבוץ, ובישלה לנו מאכלים, כל מיני מאכלים. לפעמים אני עזרתי למובן בקיבוץ. אסתרקה תמיד אהבה לעבוד בקיבוץ, ואני תמיד התחמקתי מזה כי לא אהבתי לבשל עד היום. בארץ שלט המנדט הבריטי, ולא הייתה אפשרות להיכנס אליה, והאונייה המשיכה בדרכה לקפריסין. שם ילדת את אברהם, בנך הבכור, ושנה לאחר מכן ילדת את פנינה, ו9 שנים מאוחר יותר את בתיה, והנה משפחה בת 5 nefashot. Kochana ciociu, wszystkiego najlepszego na Twoich urodzinach. Mam nadzieję, że będzie fantastyczny dzień i byśmy chętnie chcieli się z Tobą spotkać i mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy niedługo. Wszystkiego najlepszego na urodzinach i kochamy Ciebie bardzo dużo. Wszystkiego najlepszego, ciociu, na 80 lat. Mam nadzieję, że będziesz miała dobry dzień i wszystkiego dobrego. Tak Kamila mówi. Ciociu Esterko, wszystkiego najlepszego z okazji 80 lat. Życzymy dużo zdrowia i jeszcze mam nadzieję, że my się zobaczymy w następnym roku. Barbara. Wierszyk dla cioci Esterki na jej 80 lat. Ten maleńki wierszyk nie pisze o sobie. I w mym sercu noszę bardzo ciężką winę, że powinienem częściej pamiętać o Tobie i traktować siebie jak najbliższą rodzinę. Bo Ty jesteś dla mnie tak jak własna matka. Przyjęłaś nas w domu tak jak swoje dzieci, pomieściła wszystkich Twoja mała chatka. Niech Bóg Ci da zdrowie i słoneczko świeci. Noszę Cię głęboko w sercu i w mojej pamięci. Za to, co dla nas zrobiłaś i dla naszej mamy. Jesteśmy Ci wdzięczni, aż do samej śmierci. Ja i moje dzieci bardzo Cię kochamy. Jeśli zdrowie nam dopisze, mówię to bez kpiny, że w najbliższym czasie z Tobą się spotkamy. Może na następny roczek, na Twe urodziny. Ja przyrzekam, że my taki zamiar mamy. Wszystkiego dobrego, ciociu, na Twoje urodziny. Stasiek. כדי לעזור לאבא בפרנסת הבית עבדת בכל משלוח יד שהזדמן. אלם קרטיס ובערבים תפרת נעליים. תפרת וילונות, היית שפית, ובכל הצלחת. ואיפה שעבדת תמיד אהבו אותך וכיבדו אותך מאוד. השנים עברו להם וילדייך התבגרו. אברהם ניסה לישראלה ונולדו להם 3 בנות, עינת, אסנת ודנה הקטנה. פנינה ניסה לחנן ולהם נולדו 3 ילדים, אופיר, אור ורונילי. בתיה ניסה לאבי ולהם נולדו 3 ילדים, תומר, טל ואור הקטנה. ובספירה 9 נכדים, מבורכים כשכל אחד יפה וכל אחד מוצלח. אופיר הבכור איש מחשבים, רינת מסיימת את לימודי האחיות, אור גם הוא איש מחשבים, ואסנת מורה בישראל. רוני עושה חיל במקסיקו ודנה התחילה את לימודי התקשורת.
תומר סיים את לימודי המזרחנות וטל עוסק בלימודי הפסיכולוגיה, ואור הקטנטנה יושבת לה בהר מירון ועושה חיל בתפקידה, גאווה גדולה להוריה. אמא, יש פה הרבה נחת. כל נכדייך למדו והשכילו, נסעו לבוגרים ולאנשים טובים, בעלי לב זהב, ואם זה לא נחת, אז מה עוד צריך כדי שיהיה לך נחת? אני יודעת, הריבית של הריבית, 8.5 נינים, יפים וחכמים, ומוצלחים עד מאוד. אמא'לה, ראי עד כמה את מבורכת, את אמא לילדייך, סבתא לנכדייך, והכי ארוכי, סבתא רבא לנינייך. יום גדול מתאים במרכז, זה היום שלה, בת 60 על פי הלוח, אך בשאר המובנים, היא בת 16 בקושי, או בת 6 שנים, היא אמיתית לי, ולא סמל, ולא דגל ולא רוב, ועבר מאחוריה, היא צופה אל הבאות, היא אמיתית לי, ולא סמל, ולא דגל ולא רוב, ועבר מאחוריה, היא צופה אל הבאות, ועבר מאחוריה, היא צופה אל הבאות. Kochana ciociu, z okazji urodzin życzę cioci wszystkiego najlepszego z całego serca mojego, dużo zdrowia i radości, żeby ten dzień był miły i wesoły w gronie rodziny i gości. Jestem z myślą z wami, Daniela. Mówi Elżbieta Susit. Ptaszki mi doniosły, że nasza ukochana ciocia kończy 80 lat. Kochana ciociu Ester, w dniu twoich urodzin życzymy ci ja, Andryt i Daniel wszystkiego najlepszego. Zdrowia, szczęścia, zadowolenia z dzieci i wnuków. Ciociu, byłaś dla nas zawsze, dla nas wszystkich zawsze bardzo dobra. Przyjmowałaś nas z otwartymi rękami. Kochamy cię wszyscy i jesteśmy ci bardzo wdzięczni. Nie umiem śpiewać, ale dla ciebie przy takiej okazji zaśpiewam 100 lat. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. I jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Kochana ciociu, w tym pięknym dniu twoich 80. urodzin życzymy ci dużo zdrowia i radości, z dzieci i wnuków, pomyślności i moc najpiękniejszych wrażeń i spełnienia wszystkich marzeń. Życzy ciociu sobie cała nasza rodzina, Stefan i ja, życzymy tobie 100 lat. Chciałabym, chociaż nie potrafię śpiewać, ale takie krótkie. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. אמא, כשאנחנו ילדייך מביטים שנים לאחור, רואים אותך, אמא שלנו, אישה חרוצה מאוד.